יש איזשהו מקום שהרב כותב שכמו שהעין זה האיבר שדרכו כל האדם רואה. זאת אומרת, זה לא שהעין רואה. האדם רואה באמצעות העין, והוא שומע באמצעות האוזן. אבל כל האדם רואה ושומע. ככה יש גם במקום, מקומות שהם האיבר שדרכו הדבר מתרחש, אבל הוא לא מתרחש רק באיבר הזה, הוא מתרחש בכל הגוף. הר הבית ומקום המקדש זה האיבר בגוף העולם שדרכו האור של השם מתגלה והחיבור שלנו לאלוקים מתגלה, ודרכו אנחנו עולים בסולם שמגיע שמיימה, שמוצב ארצה ושמגיע שמיימה. זה המקום ששם הכיסופים האלה שרב קוק דיבר עליהם, שכל המציאות כוספת ואלוקים, הכיסופים האלה מתגלים כאן בהר הבית. אבל הם לא כיסופים של הר הבית, הם כיסופים של כל הבריאה, של כל העולם, של כל המציאות. פשוט זה האיבר שדרכו הסיפור מתגלה. ואנחנו שזוכים בחודש אלול ובחגי תשרי בעזרת השם, זוכים לעלות למקום הזה, אז אנחנו זוכים להתחבר לאיבר שדרכו הכל עובר. אנחנו צריכים כל הזמן לזכור שבעצם זה לא סיפור של האיבר. זה סיפור של העולם, סיפור של האדם, סיפור של כל הבריאה, וכאן מרגישים את ההתעוררות של העלייה הזאת ששייכת לכל המציאות.